מתווים ששוחזרו משריפות, אפשר להגיד. כשבאת לפה, איך קיבלו אותך הקהל? החום הישראלית והחברים והצחוקים, שאפשר לשבת על שפת המדרכה. אני מרגיש פה שליחות מסוימת. שליחות מסוימת. אז אתה מרגיש שהבית שלך זה הארץ, ישראל. כן, אבל אני מרגיש מולדת ברוסיה והבית בארץ. זה קשה, אתה מתפצל, זה פיצול אישיות. שלום צופים יקרים של הערוץ היהודי הראשון. אני אלינה אלחזוף, מנחה של התוכנית באהבה מרוסיה. ברוכים הבאים לכל מי שהחליט לבלות איתנו היום. היום האורח שלנו אוריאל גרנט. זמר אופרה, טנר דרמטי, סולן מקהילת הקפלה היהודית של אלכסנדר צילוק. שלום אוריאל. שלום אלינה. מה שלומך? ברוך השם, תודה רבה. תודה שקיבלת את ההזמנה שלנו והגעת. בשמחה. אוריאל, איפה נולדת? אני נולדתי בעיר ורוניז' 500 קילומטר דרומי ממוסקבה. עיר גדולה עם היסטוריה עשירה. גדלתי שם, למדתי שם, ומשם עליתי לארץ. עיר מאוד יהודית. כן, יש לנו בית כנסת עתיקה, בשנת 2012-2014 שוקמה, עברה שיפוץ אדיר, פשוט כמעט אפשר להגיד הוקמה מחדש, חודשה, ושם התפתחה פעילות רחבה מאוד של קהילה. שירתתי שם כחזן כמה שנים. אוריאל, תגיד לי, ואיך אתה הגעת לארץ? הגעתי לארץ פשוט מאוד, כי עולה חדש, עוד ילד פחות מגיל 18, עם אימא. אז זה היה לא משהו שבא אליך מהלב, זה המשפחה שלך לקחה אותך לארץ הנהדרת שלנו. באותה תקופה פשוט אנחנו נשארנו עם אימא לבד, הסבא וסבתא נפטרו, והיינו כבר לבד. והחלטנו לעלות לארץ כי קיבלנו אינפורמציה מחברים, מאנשים שלמדו עם אימא פעם, מיהודים שלמדו עם אימא פעם באקדמיה למוזיקה, והם סיפרו על כך איך שזה עובר לאנשים אחרים, והכרנו כמה אנשים, אספנו כמה שיותר מידע והחלטנו לעלות. אמא שלך, תספר בבקשה קצת על אמא, היא גם באה מתחום מוזיקאי. כן, היא מוזיקאית, פסנתרנית, מלחינה, משוררת, מאוד מאוד מוכשרת, אבל באה ממשפחה של איש צבא. סבא שלי היה קצין חיל הים, עבר מלחמת העולם השנייה, ובעצם לא היה בכיוון של מוזיקה, אבל מאוד אהב מוזיקה, ובפנסיה במו ידיו עשה כינור. עשה כינור, ושאחרי מותו אני הצגתי את כינור הזה לבעלי מקצוע. הם אמרו, אתה רוצה להגיד שהבן אדם הזה אף פעם לא למד? אמרתי לא, סתם בא לו לעשות את זה. אמרו שאם היה לומד, היה ממש... מצליח בגדול. מצליח בגדול, כן. כן. אז שהגעתם לארץ,
איזה התחלה הייתה לך? התחלה לא מדי קלה, אפשר להגיד. עברתי כל מיני עבודות, עבדתי במושבים, במפעלים, בסלילת כבישים, כנהג משאית, כמכונאי רכב, מה לא, הכל. עברתי את כל המקצועות והעבודות. אבל אני הייתי מוכן לזה נפשית, כי הבנתי איך שמתחילים חיים בארץ. זה לא היה בהפתעה בשבילי. עבדת בכל מיני מקומות, והדרך לא הייתה קלה, כמו אצל הרבה עולים חדשים. אבל בכל זאת, אני יודעת, אני קראתי עליך, ואתה הגעת למקום הזה, איפה שהתחלת את הקריירה שלך כבר בארץ. תספר בבקשה, איך זה התחיל. הקריירה המוזיקלית שלי מתחילה בוורונז'. אני סיימתי שם לימודים בבית ספר מיוחד לאומנויות של אקדמיה, בכיתה של קרן יער. המקצוע המוזיקלי הראשון שלי הוא קרנן, נגן קרן יער, כלי נשיפה נחושת. אבל כשסיימתי לימודים שם אני הבנתי שלא יהיה לי פשוט בארץ, ולא בניתי על זה שמיד יעבוד במקצוע. אחר כך שהגענו לארץ, ועם העבודות שציינתי לך, באחד המקרים פגשתי את המורה שלי לחזנות, את חזן העולמי, רב חיים אליעזר הרשטיק, ממשפחה של חזנים אדירה. זה בעלי מקצוע אומנים בקנה מידה עולמים. ולמדתי פיתוח קול וחזנות אצל רב חיים אליעזר הרשטיק תוך 5 שנים, והוא התחיל לקחת אותי להופעות, וזה התפתח ליצירת CD, קומפקט דיסק משותף, תקליט המשותף, עם פניני החזנות מתקופות של בין מאה ה-19 ל-20, פניני החזנות של מזרח אירופה, ביצועים האדירים של המורי, והקלטנו דואט איתו, 5 קטעים, 5 יצירות בביצוע שלי. וכך זה התפתח, ואחר כך התעניינתי יותר ויותר במוזיקה קלאסית, בעצם מה שלמדתי מילדות, באופרה. התחלתי להיות גם זמר אופרה, קיבלתי הזמנות מפה ומשם, וכך זה התחיל, כך זה התגלגל. כמה זמן אתה עבדת ככה בארץ, בקריירה מוזיקלית שלך? כמה שנים? אפשר להגיד 8 שנים בערך. 8 שנים בערך בשלבים שונים, ואחר כך החלטתי באיזשהו שלב לחזור לרוסיה ולהתפתח גם כאומן קלאסי. וכאן במוסקבה, עכשיו אנחנו כבר נעבור למשהו יותר מעניין. כאן במוסקבה, אני אף פעם לא חשבתי ולא דמיינתי לעצמי רק שנייה לפני סליחה שאני עוצרת אותך, איך הגעת למוסקבה? במטוס. לא, זה מובן. כן, אבל הציעו לך עבודה, הזמינו אותך. זה כבר היה סיפור משפחתי, נישואים הראשונים. כן, כך, זה היה ברקע. וחוץ מזה, למרות שהיה לי אפשרות גם לבנות משפחה בישראל, יכולנו לגור שם או פה, זה לא היה מפריע. אבל גם היה לי משיכה לחזור לרוסיה, למרות שאני מאוד מאוד אוהב ישראל. אני, ברוך השם, שולט בשפה, יש לי המון חברים, אני מכיר את הארץ, מקום מאוד יקר בשבילי ומאוד קרוב ללב. אבל גם משיכה לאן שנולדת, זה גם לא נעלם. ובשלב מסוים החלטתי לחזור לרוסיה, וגם מפה לבנות את החיים המקצועיים שלי בשני התחומים. גם משפחה? כן. משפחה וגם שני תחומים מוזיקליים, זאת אומרת חזנות ואופרה. חזנות וקלאסיקה, מוזיקה קלאסית. לא יכולתי להתפטר ממוזיקה קלאסית, כי גם אני מאוד אוהב אותה ולמדתי אותה מילדות.
וקיבלתי הזמנה גם מתיאטרון האופרה בוורוניז' ועבדתי שם כמה שנים והצלחתי לבצע שם תפקידים מרכזיים בכמה אופרות מפורסמות, כן, באל טרובטורה, טרובדור, כן, עוד בכמה אחרים. קראו לי לעבוד שם אנשים שהכירו אותי מגיל 7, שהייתי ילד קטן. היית כבר מוכר. כן, אבל הכירו אותי כקרנן צעיר. אבל שאינטרנט הביא אפשרות לראות אותך בעוד המון שנים ובכל מקום בעולם, אז אנשים הכירו אותי מאז וקראו לעבוד שם. אז אתה נסעת מישראל לוורוניז' קודם, או ש... לוורוניז'. כן. עבדת שמה? כן. ואיך הגעת למוסקבה? כאשר הסתיים השיפוץ הענק בבית הכנסת בוורוניז' ואני התחלתי לשרת שם כחזן, היה טקס פתיחה מאוד מרשים, הגיעו לשם שגרירים, יהודים מאוד מפורסמים ממוסקבה, ממוסדות תרבות, מטלוויזיה. אני הופעתי שם בכל מיני אירועים הקשורים לפתיחה של בית הכנסת. משם התחילו להכיר אותי. ביקרו שם רבנים שונים, והאינפורמציה עליי, המידע עליי הגיע לידי אלכסנדר צלוק למוסקבה. הוא ראה אחת ההקלטות החובבניות שנעשו שם באיזשהו שולחן, שישבנו ואני שרתי. ואלכסנדר צלוק ואלכסנדר מאוד התעניין באישיות, מי זה הזמר, מי שר. סתם ישבנו ככה בשולחן, זה היה בכלל לא מכוון, אפילו לא ידעתי שמקליטים אותי. הבן אדם הקליט אותי מעבר לעמוד, הסתתר. ומאז התחיל ההיכרות שלי עם אלכסנדר ועם המקהלה הפנטסטית שלו. ואני לא ציפיתי ולא חלמתי שאנחנו נהפוך את מוסקבה למרכז החזנות ומוזיקה ותרבות היהודית. שנצליח לעשות כל כך הרבה דברים, לשיר כל כך הרבה מוזיקה שהייתה נעלמת עשרות שנים, שתווים שלה שוחזרו מאבדון מוחלט, שקטעים שהוחזרו משמירה במרתפי KGB משנות ה-30 של מאה ה-20, כן? ומתווים ששוחזרו משריפות, אפשר להגיד. אנחנו מבצעים מוזיקה מיוחדת מאוד, שבעולם פשוט אין אפשרויות אחרות לשמוע אותה, וגם באיכות גבוהה. כן. היה עכשיו קונצרט, 35 שנה לכבוד הקפלה. כן, הקונצרט מהמם היה, מאוד יפה, אנחנו ראינו. הערוץ היהודי הראשון, סטמגי, השתתף בקונצרט המדהים הזה. תספר בבקשה קצת על הקונצרט, ואיך התכוננתם לזה, איך עברתם את זה. בשבילנו זה אירוע אדיר, ענק, מאוד מאוד חשוב. חשוב לציין שאני משתתף באירוע כזה כבר בפעם השלישית. כשהכרתי את סשה היה בדיוק 25 שנה להיווסדות המקהלה, והוא הזמין אותי לשיר קטע חזנות בקונצרט שהיה מוקדש לתאריך החשוב הזה. אז שרנו בבית המוזיקה הבינלאומי MMDM במוסקבה. עברו 5 שנים, עוד פעם השתתפתי בציון היובל, ב-35, בשבילי זה כבוד מאוד מאוד גדול ואירוע שלא ישכח לעולם, ואני מקווה שנעשה את זה עוד לא פעם אחת. כן, אני מאחלת לכם לעשות עוד הרבה קונצרטים כאלה, כי הקונצרטים האלה מאוד חשובים היום, גם לנוער החדש. כן. זאת מוזיקה כמו שאני אומרת,
משנה את המוח לכיוון אחר. כן. כן. מוזיקה... משנה את זה לטובה ולתרבות, מלמדת תרבות של הנוער. תרבות ונוער ומוסר ודת. קודם כל, המילים של ספרי קודש, כן, של דוד המלך לרובו, ברוב המקרים, זה דבר שמחייב. זה מחייב רמה מקצועית, רמה מוסרית, רמה ערכית. אנחנו עשינו במקום הזה, על הבמה הזאת שאנחנו יושבים כאן, בבית הנפלא הזה של קהילה יהודי קווקז, שנותנת לנו חסות כבר שנתיים ומקנה לנו יחס הכי חם שאפשר ועוזרת לנו בהכל, ואישית גרמן רשבילוביץ' זכרייב ודוד, העוזר שלו, הסגן שלו, שאני מכיר אותו כבר כמה שנים, שהשתתפתי בשליחותו גם בפתיחת בית הכנסת בקלינינגרד אחרי השיקום, שגם היה אירוע מאוד מרגש בשבילי. כן, פה מאוד במקום אוהבים. הזה בנינו את הקונצרט הזה, על הבמה הזאת, עשינו פה חזרות וקשקושים, איפה שאנחנו חושבים היום. כן, קשקשנו בתווים ועשינו המון עבודת בית בשביל לצאת לבמה ולתת את זה ברמה הכי גבוהה שאפשר. וזה יצא מאוד יפה, מאוד תודה טוב. רבה, תודה רבה. אני מציעה לצפות עכשיו בקונצרט איפה שאוריאל גרנט שר מאוד יפה עם הקפלה היהודית של גברית במוסקבה. אריאל, אתה יכול בבקשה עוד קצת לספר לי על מה שראינו עכשיו. איך אתה התכוננת לזה, אבל ההרגשה שלך, שאתה על הבמה עם הזמרים, אני כל כך תמיד חושבת איזה הרגשה באה מבפנים. מה אתה מרגיש באותו רגע? חום, התרגשות קלה, מקום בנפש כזה שבא משהו הכי טוב שאתה יכול לתת ממנו. זה דבר... שאתה משאיר משהו בעולם הזה, משהו טוב. הרבה. יש מיסיה. מתוך הנשמה אתה... יש מיסיה. כן, אתה פשוט מקרין לצופים, למאזינים, כל הצדדים הכי חיוביים, הכי טובים שאתה יכול להביע במוזיקה הזאת, מוזיקה פנטסטית, ואני כבר, כאשר אני משתתף בזה בפעם השלישית, אני לא מרגיש שזה הופך לכזאת שגרה. נו, בסדר, נציין עוד קונצרט. לא, זה נקודה מאוד מיוחדת בזמן, וציון מאוד מיוחד בזמן, שצריכים לעבוד עליו ולעבור אותו באיכות הכי טובה שיש. אריאל, יש שאלה כזאת. אתה מופיע הרבה ברוסיה, רק עם הקפלה, או יש לך קונצרטים בנפרד, איפה שאפשר לבוא ולשמוע אותך, לראות אותך? כן, לפעמים יש בליווי פסנתר, אבל לרוב בתקופה הזאת אני מופיע לרוב עם המקהלה. עם המקהלה. ומתי יש לכם אולי קונצרט הבא? שאנחנו כבר נעשה פרסום. נו, עכשיו לא מוכן לציין, לנקוט בתאריך. כשבאת לפה, איך קיבלו אותך הקהל?
לפה לאן? לרוסיה. שבאת, שחזרת לרוסיה, איך קיבלו אותך? האנשים, הקהל, ההרגשה? את יודעת, לא היה לי קשה להיקלט מחדש ברוסיה, כי הגעתי בעצם למקום שנולדתי. ומנטלית הייתי מוכן לזה. הרגשתי טוב, וקיבלו אותי בסדר גמור, לא יכול להגיד שלא. היה משהו שחסר לך? נו, אולי החום הישראלית והחברים והצחוקים המון 70 פנים של העם היהודי, כן, שאתה רואה כל יום בארץ. המנטליות הפשוטה הזאת, החברמנית. כן, חברמנית, מזרחית, שאפשר לשבת על שפת המדרכה וללכת עם כפכפים ברחוב. וכולם מקבלים אותך בחיוך. כן. כן, זה מה שהיה חסר. אם היום נותנים לך בחירה לשיר ולחיות, להיות עם המשפחה, אתה היית חוזר לארץ או שהיית נשאר פה? הייתי מחלק את זה. אני לא יכול להיפרד לא משם ולא מפה. כבר אתה חצי פה, חצי שם. חצי פה, חצי שם, כן. אני מרגיש פה שליחות מסוימת, שרוב רובו בתרבות היהודית, במוזיקה היהודית, בחזנות. לא ידעתי, לא ציפיתי כמו שאמרתי קודם, לא חלמתי שזה יהיה דרוש כאן, שיהיה מקובל כאן. מאוד מאוד מפתיע שאנשים שבעצם רחוקים מהתרבות הזאת, ששומעים את המוזיקה הזאת, מתחילים לבכות, מביעים רגש. איפה רחוקים? ברוסיה רחוקים או בארץ? ברוסיה, כי זה לא מוכר לאנשים. באים אנשים לעולם הקונצרט שלא שומעים, זו מוזיקה שלא שומעים אותה בכל פינה. או שמדליקים את הרדיו וזה בא משם, לא. אבל זה חודר לנשמות. מתאהבים במוזיקה הזאת. כן, ואנשים פשוט נכנסים לעולם אחר ומביעים את עצמם מצדדים שאף פעם לא היית מצפה לראות אותם. אוריאל, היום יש לך משפחה. אישה, ילדים? ילדים לא, אבל בעזרת השם. כן. תספר בבקשה קצת על אשתך. אשתי זמרת אופרה, סולנית בתיאטרון אופרה בוורונז'. הכרנו שם. גם בוורונז'. כן, היא תומכת בי בכל צד ובכל דבר, ובמוזיקה רוחנית ובמוזיקה קלאסית, ואנחנו גם שרים איתה ביחד. יש לכם דואטים ביחד. יש, כן. איזה כוונות יש לך לעתיד בתחום המוזיקאי, במקצוע שלך? אולי אתה רוצה לעשות בית ספר למוזיקה, ללמד, או שאתה כבר בדרך הזאת? ללמד זה בכלל אופציה אפשרית, בוודאי, כי כל הגיל שלך עולה, ואתה שאל פחות, אתה מתחיל יותר ללמד. ככה בדרך כלל זה הולך. אבל אני מקווה לעוד, בעזרת השם, לכמה שנים טובות של שירה, ואני רוצה עוד לציין לא פעם אחת קונצרט הציון של תאריך החשוב עם המקהלה. ואני רוצה להמשיך בדרכי, לפתח היכרות ועניין כלפי המוזיקה היהודית. לתת לאנשים לשמוע, להתאהב, להכניס את זה לתרבות יותר, למנטליות יותר. בוודאי, כן, שזה יהיה יותר מוכר, שזה יחמם אנשים, ויגרום להם לחשוב על דברים יותר חשובים מכל, דברים רוחניים. אני הייתי לפני כמה זמן בקונצרט עם הבת שלי הקטנה, יש לי בת 8, והיינו בקונצרט, גם קפלה מאוד יפה, ואז אמרו להם, עכשיו תהיה מוזיקה של מוצרט וכזה, והבת שלי, עם הילדה הקטנה, זה צריך לומר, ישבו ילדים, והם ציירו מה שהם שמעו, הם הוציאו את זה על הנייר, את התחושות. ואני אמרתי לעצמי, הילדים האלה, זה ילדים שונים. הילדים שהולכים לקונצרטים כאלה, הם יחשבו יותר רחוק,
הם... בוודאי, התפתחו. כן, כי היום הטיק טוק הורס הורס את המוח. הורס את המוח. פשוט הורס את המוח, הורס יכולת קליטה. כי הבן אדם שכל הזמן צופה בטיקטוקים ובקונטנט כזה, הוא פשוט מקצר את היכולת קליטה שלו. הוא לא מסוגל לקבל מידע יותר מ-20 שניות. זה פשוט מחלק לו את החיים לתאים הקטנים האלה, והמוח והמוח והנשמה לא מסוגלים לקבל חומר רחב. נכון. גדול וחשוב. כן, אז אני מאוד מחכה ומצפה שהקונצרטים שלך יהיו לפחות פעם בשבוע. שאני והילדה שלי נבוא. תודה רבה, בשמחה, נחכה לכם שם. כן. קונספט כזה, גם שיהיה למבוגרים ולילדים, זה מאוד מעניין. אוריאל, עוד שאלה כזאת, איך החיים שלך היום בין ישראל למוסקבה, לרוסיה? יש לך משהו בארץ, או שאתה סתם נוסע כבר לביקור? נשארה אולי משפחה, עבודה? יש קשר? כן, בוודאי, בארץ יש לי אמא. ההורים שלך בארץ. בית, כן, ההורים לא, אבא שלי נפטר לפני כבר הרבה שנים, זיכרונו לברכה, ויש אמא, יש בית, חברים, וזה הרבה וזה מספיק. וזה מספיק. אוריאל, תגיד לי בבקשה, היום לאנשים שרוצים לעבור מארץ לרוסיה, מה אתה יכול להציע להם? פה קשה להציע משהו, כי כל מקרה הוא מיוחד, ולכל אחד יש רקע שונה להחלטה כזאת. אבל העיקר מה שאני יכול להציע זה לא לאבד קשר עם הארץ. לא לאבד קשר עם הארץ. כן, אפשר לחיות בכל מקום בעולם, אבל לא לשכוח את הבית, לא לשכוח את המולדת של העם שלך. אז אתה מרגיש שהבית שלך זה הארץ, ישראל. כן, אבל אני מרגיש מולדת ברוסיה והבית בארץ. זה קשה, אתה מתפצל, זה פיצול אישיות. פיצול אישיות, נכון. פיצול אישיות במובן מסוים. נכון. אני גם עברתי. גם את עברת. כן, גם אני עברתי את התקופה הזאת קשה, קשה מנטלית, מזג אוויר אחר, אנשים, אבל יותר קל להיקלט כשאתה בא צעיר. אני באתי לארץ בגיל מאוד צעיר, בגיל 17, טיפש 16, כן? אבל אז לא הייתי טיפש. מיום 9 בארץ עבדתי כבר באיזה בית אריזה, במפעל. למדתי שם. כן, הארץ לא אוהב אנשים שיושנים בדשא. כן, כן. עצלנים, כמו שאומרים. בארץ כולם מתחילים לעבוד. התחום החשוב והרחב שאני מתעסק בו, בינתיים זה שירה סולנית. העיקר הפעילות שלי היא שירה סולנית. ואתה עושה את זה מדהים. תודה רבה. כן. אנחנו נתבונן עוד פעם בקונצרט שעבר לפני כמה ימים. הגברית היהודית. אני רוצה להגיד כמה מילים על הקפלה. היא נוסדה ב-1989, לפני 35 שנה, באישור האישי של נשיא דאז גורבצ'וב. הוא נתן את האישור הזה לא סתם ככה, אלא כתוצאה מביקור של רב וחזן אדיר, פרופסור מניו יורק, ג'וזף מלובני,
שאני גם אישית מכיר אותו, הבן אדם הזה, הוא חזן פנטסטי, בעל מקצוע אדיר ובן אדם מעולה. הוא מאוד עזר בהקמה של המקהלה, וביקש אישור מגורבצ'וב להתחיל בשיקום המקהלה שהייתה בפעילות עוד במאה ה-19. וסשה צלוק, דאז סטודנט של קונסרבטוריה, האקדמיה למוזיקה המוסקבאית, התחיל לבנות את הצוות, ושם עוד הוא הכיר זקנים שהיו עוד ילדים באותה תקופה לפני המהפכה, ושרו וזכרו את המנגינות הישנות והעתיקות. וסשה הוא פשוט, לא יודע איך להגיד, הר. אני מכירה אותו אישית. הוא פשוט הר בתחום החזנות, במוזיקה היהודית, והוא חי עם זה, חי את זה. ואני לא מכיר עוד בן אדם שעשה כל כך הרבה לפופולריזציה, לשחזור והקמה מחדש של תחום האומנות היהודית. נכון. המקהלה עברה במות הכי טובות בעולם, הופיעה בהמון ארצות, על המון במות, עם אומנים מאוד מאוד מפורסמים. עברה דרך עשירה מאוד. משנת 89. קיימת משנת 89. ואני גאה מאוד כשהכרתי אותם, אני הבנתי בשביל מה הגעתי לרוסיה. אני לא חשבתי ברוסיה בכלל מישהו יתעניין בתחום החזנות. מוזיקה יפה, דווקא ברוסיה יש תרבות של מוזיקה. כן, נכון, אבל מוזיקה הם ישר מרגישים מוזיקה יפית. אבל מוזיקה יהודית כל כך מיוחדת שלא הייתה מפורסמת פה לאף אחד. סשה עשה המון בשביל זה. אז אתם עושים גסטרול, אתם הרבה... כן, לפני הפנדמיה, כן, של המגפה, הופענו כל שנה, יצאנו לחו"ל, יצאנו להופעות בגרמניה, בצרפת, באוסטריה, בפולין, בכל מיני מקומות, בפסטיבלים שונים, הופענו הרבה. אז אתם בינלאומיים. דמעות של הקהל, של הצופים, כן, כן. שרואים את הדמעות של הקהל, אז מבינים כמה חשוב זה. ראינו המון רגש מהאנשים שהצלחנו להוציא מהם. כן, כן, זה חזק מאוד. אוריאל, היום אתה השגת מאוד הרבה, ותגיד, מה היית מציע לאנשים שרוצים להתחיל מוזיקה, רוצים להיות כמוך? קודם כל לחפש תחום. איך מגדלים במשפחה אומנים ואנשים מוכשרים כמוך. אולי גם תביאי לי עצה, יש לי בת שגם אוהבת מאוד מוזיקה, יש לה אפילו שיר שכתבו לה במיוחד. קודם כל צריך לראות האם הילד או ילדה באמת מוכשרים למוזיקה, שיש להם לזה כישרון. כי זה דבר שצריכים לבדוק קודם כל, בראש ובראשונה. כי יש הרבה הורים שיש להם אמביציות לעשות מילד או ילדה שלי מוזיקאי. אבל הילד המסכן הזה הוא לא בנוי לזה, הוא בנוי, אולי הוא יהיה רופא נפלא, מהנדס מצוין, עורך דין, לא יודע מה, הוא יעשה המון דברים, אבל רוצים להכניס לו משהו שלא מתאים לו. כמו להיות, לא יודע, שחקן או רקדן מחול. בשביל להיות רקדן מחול צריך גוף מיוחד. נכון. לפעמים ההורים רוצים לתת מה שבעצמם חלמו בילדות. כן, אבל צריכים להתפטר, קודם כל ההורים צריכים להתפטר מהחלומות שלהם, ולראות מה באמת מתאים לילד שלהם. אם זה מתאים לילד, הוא יתפוס את כל העולם במוזיקה, והוא יבנה את עצמו, הוא יתפתח. ורק צריך לעזור לו להתפתח, למצוא מורה נכון, מוסד נכון ללימודים. מסגרת נכונה ללימודים, לסייע בכל שאפשר, אבל העיקר זה פשוט לגלות את הכישרונות כמה שיותר מוקדם ולתת להם כיוון הנכון. כן, אני חושבת שאתה צודק,
ואם היום נותנים לך פתק, לרשום ככה כמה מילים לאלוהים, איפה היית רוצה לפגוש את הזקנה שלך, בישראל או ברוסיה? שאלה קשה? שאלה קצת קשה, אבל יש לה פן אחר. אני חושב שלא כל כך חשוב באיזה מדינה, באיזה ארץ, אלא מי יהיה סביבך. העיקר שתהיה מסביבך משפחה שלך, שיהיו תומכים שלך, שיהיו אוהבים אותך, שיאהבו אותך, שיהיו אנשים היקרים בשבילך. זה חשוב, באמת חשוב, אבל לא חשוב שזה כל כך עקרוני. אוריאל, תודה רבה שבאת אלינו, ושיהיה לך בהצלחה. תודה רבה שהזמנת. אני אלינה אלחזוף, מנחה של תוכנית באהבה מרוסיה בערוץ היהודי הראשון. אני לא נפרדת מהצופים שלנו. אני אומרת, נתראה בשידור הבא.